ברוכים הבאים לסדרת המנגל, מדריך מעשי שיעזור לכם להוציא את המקסימום מהאש. במהלך הסדרה אני אשתף אתכם בטיפים הקטנים והסודות הגדולים שהופכים מנגל להצלחה אמיתית. בחרתי להתחיל בפרק פשוט ונגיש. כל חומרי הגלם ליום הזה עלו 380 שקלים בלבד. אני מספרת לכם את המחיר כדי שתראו שאפשר להרים מנגל עשיר, טעים ומרשים בלי להיכנס להוצאות מיותרות ובלי לקנות נתחים יקרים. נתחיל בהכנות. אני תמיד מעדיפה יום לפני, אך אפשר גם כמה שעות. צצו בצל גדול דק דק, ושאני אומרת דק, אני מתכוונת ממש דק. העבירו לקופסה והוסיפו חצי כפית מלח. ערבבו היטב והניחו בצד להגרת נוזלים. צצו חבילת פטרוזיליה וחלקו לשתי קופסאות. נקו פלפל מהגרעינים וקצצו אותו לקוביות קטנטנות. חלקו רבע ממנו לקופסה אחת והשאר לאחרת. קצצו חצי חבילת כוסברה והוסיפו לקופסה שבה רוב הפלפל החריף. אז מה יש לנו כאן? הכנות לפרגיות, וכאן יש לנו את ההכנות לקבב. נתחיל עם המרינדה של הפרגיות. לירק נוסיף רבע כוס מיץ לימון, רבע כוס שמן זית, 3 שיני שום קטושות. נערבב היטב ונעביר לקערה. נוסיף 2 קילו פרגיות חתוכות לקוביות. נערבב היטב ונכניס לקירור. נעבור להכנת הגלז לכנפיים. 3 שיני שום קטושות, 2 כפות רוטב סרירצ'ה, חצי כוס רוטב ברבקיו ורבע כוס צ'ילי מתוק. נערבב ונשמור את הגלז לצלייה. נעבור להכנת הקבב. לקבב אין צורך בנתחים יקרים, אבל חשוב שהבשר יהיה טרי. אני משתמשת בקילו אחד של בשר טחון מספר 2. 200 גרם שומן כבש, עדיף משומן ליה. נוסיף פנימה את הפלפל החריף הקצוץ והפטרוזיליה. נסחט היטב את הבצל מנוזלים. שימו לב, סחיטת הנוזלים מאוד מאוד קריטית, אחרת הקבב יתפרק בצלייה. שימו לב לכמות הנוזלים שנשארה. כפית פלפל, כפית מלח ונלוש היטב. אני בכוונה אומרת נלוש כי בדומה לבצק, הקבב חייב לישה טובה. נעבור לשלב השיפודים. יש לי כאן חצי קילו לבבות עוף חתוכים לחצי ומנוקים משומן. נשפד אותם על שיפודי מתכת דקים. שימו לב לאופן בו אני מניחה את השיפודים על מגש. אני לא רוצה שהשיפודים ייגעו בתחתית של המגש. כדי לשפד את הקבב ניצור כדור מהמסה שהכנו ונצמיד לשיפוד מתכת רחב. חשוב להדק היטב היטב. שימו לב, אני מניחה את השיפודים של הקבב בדיוק באותה צורה שהנחתי את הלבבות. אסור שהם ייגעו בתחתית המגש. נמשיך לכבד עוף. יש לי כאן חצי קילו כבד עוף נקי מגידים ושומן. אני הפרדתי בין העונות. אני משפדת על שיפודי מתכת רחבים בכדי שלא יחליקו. ניתן לצלות גם על רשת. את הפרגיות אני משפדת על שיפודי מתכת דקים, אבל אפשר גם עלבים אם רוצים. שימו לב לא לצופף מדי את הנתחים. נעבור לכנפיים. השתמשתי בערך ב-800 גרם כנפיים. חילקתי והפרדתי לחלק עבה ולחלק דק. שיפדתי בנפרד בשיפודי מתכת עבים. את הדקים בנפרד והעבים בנפרד, כדי שזמני הצלייה יהיו זהים לאורך כל השיפוד. חלק ממסת הקבב אני לא משפדת, אלא מכינה קציצות למי שאוהב. סך הכל 10 קציצות. את כל הקציצות והשיפודים נכסה ונשמור בקירור. שימו לב, הקבב חייב מינימום 3 שעות קירור בכדי שלא יתפרק בצלייה. אני תמיד מעדיפה להכין יום לפני. ביום המנגל בני נדב מדליק את האש. הוסיפו את הפחמים למנגל. הניחו קוביות מדליק בין הפחמים שאותם הרמו לערמה. שימו לב שיש לכם מספיק מכמות המדליק מפוזר בתוך הערמה. הדליקו את המדליק והניחו לו להעביר את הפחמים. השיטה הכי טובה עם גפרורים ארוכים. שימו לב להדליק את הכל בכדי שכל הפחמים יברו. אם האש דועכת מעט, נפנפו מעט, זה יגביר אותה. חכו עד שהפחמים יהפכו אדומים בחלק הפנימי ומעליהם מעטה לבן. זה בדיוק הזמן לשטח את הפחמים. נניח את הרשת מעל.
ונתחיל להניח את הירקות. 6 פלפלים חריפים, 3 עגבניות גדולות על שיפוד מתכת רחב, 4 פלפלים אדומים, ו2 חצילים. חוררו את החצילים בכדי שיהיה לידי מקום לצאת. אל תלחצו מהחריכה של הירקות, היא נותנת טעם מושלם והמטרה היא ירקות רכים. הפלפלים החריפים מוכנים ראשונים ולכן נוריד אותם לפני כולם. לחצילים ולפלפלים לוקח יותר זמן. כשהעגבניות מחליקות מהשיפוד הן מוכנות. כאשר הירקות רכים נסיר עם האש ונעביר לכלי גדול. נכסה אותם בכדי שיזיעו, זה יקל על הקילוף. נעבור להכנת הסלטים. הסירו את קצה החציל וקלפו את הקליפה. מזגו טחינה גולמית או רגילה על צלחת רחבה. הניחו את החציל ושטחו בעזרת סכין למעין מניפה. הניחו בצד. קלפו את הפלפלים האדומים והחריפים והסירו את הגרעינים. קצצו דק דק. קחו שליש מהכמות והניחו בצידי החציל. פזרו שום קונפי מעל. מצרף לכם קישור למתכון בתיבת תיאור. הוסיפו מלח ולימון וזהו, זה מוכן. את החציל הנותר קצצו עם שליש מכמות הפלפלים. הוסיפו שום קונפי או קטוש לטעמכם. אני השתמשתי ב5 שיניים די קטנות. הוסיפו כפית מלח והמשיכו לקצוץ דק. שטחו על צלחת, פזרו שום קונפי וזרזפו מעט שמן זית מעל. נעבור לסלט הבא. קלפו את העגבניות והסירו את העוקץ. הוסיפו 2 שיני שום קונפי או רגיל לטעמכם. קצצו יחד עם יתרת הפלפלים. הוסיפו כפית מלח והמשיכו לקצוץ דק. שטחו מעל צלחת, פזרו מעט שום קונפי וזרזפו שמן זית. אספר לכם שלרוב אני מכינה את הסלטים ובזמן הזה בעלי או בניי צולים את הבשר, כך שזה נעשה די במקביל. שימו לב שאם תניחו לפחמים זמן רב הם יכבו אז עבדו נכון. הסלטים כבר מוכנים וזה הזמן לעבור לצליית הבשר. הסירו בעדינות את הרשת, שימו לב נפח הפחמים ירד. הניחו את השיפודים בעדינות, אל תצמידו את הקבב, זה חשוב. פזרו מלח ופלפל על השיפודים למעט הקבב. על הפרגיות והכנפיים פזרו תבלין פרגית או גריל עוף. צלו עד למידת הצלייה הרצויה. ברגע שהכנפיים כמעט מוכנות נבריש בגלייז ונצלה עוד 1-2 דקות. הפעם צליתי בשני סבבים, זה משתנה לפי גודל המנגל. את קציצות הקבב צלו על רשת. ניתן לשמן את הרשת בחצי בצל טבול בשמן, אצלי זה לא נדבק אז אין צורך, אבל זה לשיקולכם. זהו, סיימנו חברים. תראו איזה שולחן מהמם יצא לנו, והכל מבלי לקרוע את הכיס. עבודה נכונה ומדויקת ויש לכם חגיגה שלמה על השולחן. אני כבר לא יכולה לחכות לשתף אתכם בעוד מלא מנות, רעיונות וטיפים שחממו לכם את הלב ואת הבטן. תישארו קרוב, אנחנו רק מתחילים.